תראו את קין והבל, שניהם כבר מבוגרים. קין הפך לחקלאי, הוא מגדל דגנים, פירות וירקות. הבל הפך לרועצן, הוא אוהב לדאוג לכבשים קטנות. הן גדלות להיות כבשים גדולות, ובקרוב יש להבל עדר שלם לרעות. יום אחד, קין והבל מביאים מנחה לאלוהים. קין נותן חלק מהפירות שגידל, והבל נותן את הטובה שבכבשיו. יהוא מרוצה מהבל וממנחתו, אבל הוא לא מרוצה מקין וממנחתו. אתם יודעים למה? לא רק בגלל שהמנחה של הבל טובה יותר מהמנחה של קין. זה בגלל שהבל הוא איש טוב. הוא אוהב את יהוא ואת אחייו, אבל קין רע, הוא לא אוהב את אחיו. אז אלוהים אומר לקין שהוא צריך להשתנות. אבל קין לא מקשיב, הוא כועס מאוד כי אלוהים אהב את הבל יותר. אז קין אומר להבל, בוא נלך לשדה. שם, כשהם לבד, קין מכה את אחיו הבל. הוא מכה אותו כל כך חזק שהוא הורג אותו. זה לא היה נורא מה שקין עשה. למרות שהבל מת, אלוהים עדיין זוכר אותו. הבל היה טוב, ויהוא לעולם לא ישכח אדם כזה. יום אחד, יהוא אלוהים יחזיר את הבל לחיים. עד אז, הבל לא יצטרך למות שוב לעולם. הוא יוכל לחיות על הארץ הזו לנצח. זה לא יהיה נהדר להכיר אנשים כמו הבל, אבל אלוהים לא מרוצה מאנשים כמו קין. אחרי שקין הרג את אחיו, אלוהים העניש אותו בכך ששלח אותו רחוק משאר משפחתו. כשקין הלך לגור בחלק אחר של הארץ, הוא לקח איתו אחת מאחיותיו, שהפכה לאשתו. עם הזמן, לקין ולאשתו נולדו ילדים. לבנים ולבנות אחרים של אדם וחווה נישאו וגם להם נולדו ילדים. עד מהרה היו הרבה אנשים על הארץ. בואו נלמד עליהם משהו. ככל שמספר האנשים על הארץ גדל, רובם עשו דברים רעים, בדיוק כמו קין. אבל אדם אחד היה שונה. זה האיש הזה ששמו חנוך. חנוך היה איש אמיץ. האנשים סביבו עשו הרבה דברים רעים, אבל חנוך המשיך לשרת את אלוהים. אתם יודעים למה האנשים האלה עשו כל כך הרבה דברים רעים באותם ימים? ובן, תחשבו, מי גרם לאדם וחווה לא לציית לאלוהים ולאכול את הפרי שלא היו אמורים לאכול? כן, זה היה המלאך הרע. התנ"ך קורא לו השטן, והוא מנסה לגרום לכולם להיות רעים. יום אחד, יהוא אלוהים אמר לחנוך לומר לאנשים משהו שהם לא רצו לשמוע. זה היה זה. אלוהים ישמיד יום אחד את כל האנשים הרעים. האנשים כנראה כעסו מאוד כששמעו את זה. אולי אפילו ניסו להרוג את חנוך. אז חנוך היה צריך להיות אמיץ מאוד כשאמר לאנשים מה אלוהים עומד לעשות. אלוהים לא נתן לחנוך לחיות זמן רב בין האנשים הרעים האלה. חנוך חי רק 65 שנים. למה אנחנו אומרים רק 65 שנים? כי אנשים באותם ימים היו הרבה יותר